טכני ויפה. אני מכיר את זה. אתם, אתם באמת, יש לכם טכניקה מצוין, עם שלושה. יראה, אחורה. תקוף. עדימה, אלון. בוקס. טוב, טוב, אלון, טוב. טוב, אלון. טוב. קדימה, אלון, יופי. טוב, אלון, טוב. חזק. טוב, אלון, קדימה. סטופ! בוס! קדימה, אלון. טוב, אלון, טוב, טוב. טוב, אלון, טוב. טוב, אלון, טוב. טוב! בוס! יופי, אלון. אלון, בסדר. Стоп! נעבוד, טוב, טוב. וואטה, חלשו, אני הייתי עולה, וואטה. טוב, אלון, טוב, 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 טוב. וואו, וואו. אלון. ביאן, אלון. חלשו. טוב! קדימה, אלון. טוב, אלון, טוב. טוב, אלון, טוב. נעבוד, נעבוד. מספר ראשון. מספר ראשון. טוב, טוב, אלון, ראשון. יאללה, חמש שניות, נו! איסה.
انت يا اول انت يا اول انت يا اول انت يا اول يلا ثلاثه يلا ثلاثه ستوب ما انسى كل الكبوت ايه كبايه كل الكبوت יש לי שופט שופט מספר 2